חנן מורדי, אפשר להפריע? זהו, אסור, בוא נלך. שתוק, אתה לא בורח לי מכאן. אמרנו בורר או שאני דוקר אותך בלי בורר. מורדי, אם זה מפריע אנחנו נחזור אחר כך. אנחנו רק צריכים בוררות קטנה. אז ככה, סיכמתי עם ליאוז שאני דוקר את מתי השמן בשביל 20 קנטינות. דקרתי אותו, אבל הוא לא מת. לקחתי אותו שיגמור אותו, לא שיעשה לי סטלבט במרפאה. אמרת דקירה. מה אני אשם שהוא 200 קילו, הסכין נתקע בשומנים? אומייגאד, איזה קרינג' גרר. אתה דקרת אותו והוא היה כל כך שמן שהסכין לא נכנס? יו, זה לא אמיתי, אם זה היה קורה לי הייתי מת במקום כאילו. אבל הוא לא מת. ברור שהוא לא מת, אובייסלי בגלל זה אתם פה, אבל זה הכי פדיחה של הלייב כאילו, לא? מה זה לייף? חיים יענו. אז הפדיחה של הדקירה זה כמו לקחת חיים, רואה? לא, אני רוצה אותו בקבר, לא רוצה אותו בפדיחות, לא ככה? אוקיי גייז, בואו נעשה ריסטארט, shall we? א', נכון, רצית שמתי ימות, ממש ימות, אבל לא, כאילו הוא לא מת. מצד שני, ב', או שאמרתי כבר ב', עזבו את האותיות, לא חשוב. איפה הייתי? כן, מתי, שוכב לגמרי במרפאה עכשיו, כאילו, אני מתאר לעצמי שהוא הכי בפומו. כאילו, fear of missing out. מורדי, אנחנו לא קראנו ספרים כמוך. דבר אלינו ככה שנבין. אוקיי, בואו תדמיינו כאילו, עכשיו מתי שוכב במרפאה. מדמיין לעצמו כל מיני דברים שהוא מפספס, נגיד איזה מגניב עכשיו באגף, מה זה מגניב עכשיו בצינוק, אולי יש איזה מכות שוות בחצר. אז הוא בפדיחה, ועכשיו הוא במרפאה. אז שיביא את הקנטינות, לא ככה מורדי. hold on, אנטון. זה קצת awkward מה שאני הולך להגיד, אבל אני בכל זאת אגיד. מתי השמן הוא הכי חלש בכאלה, כאילו, אבל ממש הכי חלש. אומייגאד, איך לא הצלחת לגמור אותו? תכלס, מה, איך לא הצלחת לגמור את השמן הזה? מה אני אשם שהמברשת שיניים נשברה? אומייגאד, אתה דקרת אותו עם מברשת שיניים שעשית ב-DIY, כאילו, השחסת כזה בחדר, כאילו? How lame? כן, זה מה שהיה לי. נו, אז ברור שלא תצליח. כאילו, עם מברשת שיניים אתה צריך לפחות איזה 200 דקירות. או שתבריח סכין מהמטבח, כאילו, לא יודע, כאילו, לא הכל אני יכול לפתור לכם, sorry guys. אז שיביא את הקנטינות, לא? אנטון, אתה לא צריך להתעסק עכשיו בקנטינות. מה שהכי חשוב עכשיו זה שתישארו besties. מה? best friends forever, כי אם כזה לדעתי ביקשת עם מישהו לתקור בשבילך, אז בטוח אתם besties. או שאני טועה, אני טועה? לא.